בתקופת הסגרים אני יכול להגיד לך שאנשים טיפסו על קירות, זה היה ניסיונות מאוד, נכון. מאוד גמורים בעניין של לא שלום בית, וגם דרך אגב במצבים בנפש, כמות החרדות ש... וכמות הפניות למוקדי הסיוע והעזרה עלתה בלמעלה מ-120 אחוז. זה לפי דיווחים שאני קראתי לפני חצי שנה בערך, כן. מאז זה כבר, זה כבר פלאים. זאת אומרת, גם מצב של, של... של... ואקום כזה הוא לא מצב כל כך טוב, אלא אם כן אתה יודע איך לתעל את זה נכון. כן, זה נכון, זה גרם למצוקות, זה גרם למשברים מאוד גדולים. עכשיו בוא נסתכל רגע בתוכנית האלוקית. בואו נסתכל מלמעלה. מלמעלה, כן. כן. מה, מה, הרי אין עוד מלבדו, והוא עשה את כל זה, והוא עושה את כל זה. מה הוא רוצה? מה הוא עשה? הוא עצר את העולם. הוא פשוט עשה, הרימה האמברקס. תעצרו רגע. עכשיו, מה, מה קורה? אדם חושב שכל החיות זה רק בחוץ. זה רק בבילוי, זה רק בנסיעה. אז סגרו לי, אז אני, אין, אין חיות. הקושי הגדול, הכאב הגדול, זו ההתחברות פנימה, שם כל המשברים, לעבור... אז מי שהצליח ליצור את החיות בתקופת הסגרים במקום הזה, אתה אומר שהוא עשה עבודה נכונה? בוודאי שכן, בוודאי שכן. המון, המון אמת מתבררת, מתגלית, אדם מתחיל לגלות את עצמו. כל הזמן זה היה מין ריצה כמעט בטירוף, החוצה, החוצה. אתה יודע, אני אספר לדבר מעניין. שלושה חודשים לפני שזה התחיל, זה היה חודש שבט, אפילו חודשיים לפני זה, חודש כסלו. זאת אומרת, חודשיים לפני שזה, הייתי בארצות הברית, הייתי במיאמי. הגעתי לשם, נחתתי במיאמי באמצע הלילה, לא כל כך ידעתי איך להסתדר שם, בגלל השיטה החדשה של הדרכונים, אז לא ידעתי מה לעשות. ניגשתי לעובד, עובד, ש... עובד סדיק גוי שם, שעובד שם בזה, ואמרתי לו, אז אתה יכול לעזור לי איך להתנהל פה? הוא פתאום העיר לי פנים, הוא אמר לי כן, בשמחה. ואז הוא הראה לי, הוא אמר לי, נכון, אתה לומד תורה? אני רואה שהתפלאתי, אמרתי לו כן. הוא אומר לי, תגיד, כמה זמן עוד זה יכול להימשך המצב הזה? עכשיו, הוא פנה אליי בשאלה, כי אני אמור... כן. מאיפה... למה אתה חושב שאני אמור לדעת כמה זמן... אתה אחרי קורונה, מה זה? לא, לא לקורונה, הוא שאל. אה, בכלל? זה היה לפני התפרצות הקורונה. אה, אוקיי. זה חודשיים לפני התפרצות הקורונה. הוא דיבר על הטירוף שעליו נמצא. ב... הייתי בתקופה של קרוב לשבועיים שם במיאמי, כמה גויים דיברו איתי על זה? אני ממש השתוממתי. כאילו... ואני שומע את הפנימיות של השאלה שלהם. אי אפשר להמשיך ככה. בטירוף הזה, החיצוניות, גויים כבר צעקו את הצעקה הזאתי. זה... ו... ומיד אחרי זה כבר זה, התחיל כל התהליך. הקדוש הקב"ה הרים עם... אמברקס. פשוט לרכבת שנושבת. זה, זה, זה זירוז שלו, זה תהליך ברור שחייב להתבצע, אבל זה, זה זירוז מאוד רציני. זה, כן. זה, זה, זה נכנס למהלך ממש על, על 200, כאילו, הקדוש ברוך הוא פה החליט אה, לתקתק עניינים ולהגביר שם, לשים כן. רגל על הגז, מה שנקרא. כן. בסדר, אני מאמין שבסופו של דבר זה גם כן, זה גם כן לטובה, זה ודאי לטובה, אתה יודע, עכשיו אנחנו עדיין כן. מה... לא מבוררים כמה זה, כמה זה נוח, אבל ודאי זה לטובה. אתה את, את, את יודע מה הטוב האמיתי? להרים את העיניים למעלה. אבא, אני צריך אותך. אני חושב שזה באמת אחד הדברים שה... שתקופת הקורונה אה, לימדה אותנו. מי שהתבונן בזה נכון, כי בסופו של דבר, מה קורה? אנחנו רואים את זה, דרך אגב, גם במדינה וגם בכלל. הקורונה, המתנה הכי גדולה שהיא נתנה לנו, מי שזוכה להתבונן בזה נכון, זה נקודת האמונה. כי פתאום בן אדם רואה שהפרנסה שלו לא מגיעה ממקום עבודה שלו, כי מקום עבודה שלו הוא uh, יכול להיות שמחר מחרתיים מחר, נסגר. ופתאום הוא רואה שהשלום בית שלו הוא לא כל כך חזק ויציב או תלוי בו לצורך העניין, זה תלוי בהרבה תפילות ובהרבה ובה... סייעתא דשמיא, כי הנה הוא נמצא עם האישה שבוע שבועיים וכבר מתחילים פיצוצים ומריבות. ופתאום הוא רואה את אותו דבר גם עם הילדים. ופתאום הוא גם רואה, אתה יודע, העולם רואים שאין לך, אתה לא יכול לסמוך על הכלכלה, אתה לא יכול לסמוך על, uh, אנשי משרד כי כל אחד אומר משהו אחר, ויש לך 20 אלף תיאוריות קונספירציה, שלא ניכנס אליהן בכלל, אבל נראה שאין לך נקודה שבה אתה אומר, זה האחיזה שלי. כאילו, הקדוש ברוך הוא לאט לאט הוריד, אתה יודע, הוריד אה, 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 שכבה אחר שכבה של כל פרדיגמה שהייתה לנו לגבי כל ביטחון מוטעה שהיה לנו, פרנסה, צבא, פוליטיקה, כל דבר, אפילו התא המשפחתי. עד כדי כך, לרמת ריסוק כל כך טוטאלית, כדי שאנחנו נבין שבסופו של דבר, מי ששואל פה זה רק אחד. ומתוך המקום הזה אנחנו נגלה ש... רגע, אתה בסופו של דבר מחליט מה יהיה פה, ואם אתה רוצה, אז בשנייה אחת אתה סוגר את העולם, ואם אתה רוצה, בשנייה אחת אתה סוגר את הפרנסה, ואם אתה רוצה, אז בשנייה אחת מתחילות מלחמות בין קוריאה לארצות הברית, ומוחלף ראש ממשלה וכולי. אז אני חושב שאחד הדברים, מי שמתבונן בזה נכון, זה באמת עניין של אמונה, של, של מי שזה יביא אותו למצב של להתבונן ולהרים את העיניים למעלה, אני חושב, הבין כנראה את המסר של הקורונה, של להבין שאין עוד מלבדו. מה שהם הובילו אותי לשאלה האחרונה, לנושא האחרון, אנחנו לא יכולים בלי להתעסק בעניין של פרנסה. במיוחד עכשיו עם הקורונה, אתה יודע, מצבים מאוד מאוד לא פשוטים. עכשיו, ברור לנו שהקורונה זה לא, שהפרנסה היא לא תוצר של קורונה, אבל יש... קושי מאוד גדול בעניין, והרבה אנשים מתעסקים בזה, בעניין של פרנסה. אז השאלה שלי לכבוד הרב, זה קודם כל איך ברמה הכללית מתייחסים לעניין של פרנסה, ואיך אנחנו יכולים ליצור מציאות של שפע בעולם, או בחיים שלנו. כמובן שנקודה ראשונה זה כמובן שצריך לעשות את ההשתדלות. כל אחד לברר מה גדרי ההשתדלות. זה תלוי, זה, זה שונה מאחד לאחד, זה כמובן דבר. זה יסוד ראשון. דבר נוסף... מתי זה גדר שזה כבר לא השתלות? כי יש עניין שזה כבר לא השתלות, זה כבר כפירה, זה כבר איזושהי נקודה כן. של כוכיב ועוצים ידי, איפה עובר הגבול? אז באופן פרטי, כל אחד צריך לעשות את, את הבירור שלו. בכללות, ברגע שזה כבר מפר את האיזון הנפשי של האדם, בדרך כלל זה כבר עבר את הגבול. אז כבר אתה יודע שהלכת רחוק מדי. כן. אוקיי. Okay. אתה יודע, הרב מבריסק... פעם אמר, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה. אז למה צריך לעבוד? ככה הוא הבקשה. אז אמר, עבודה זה בשביל העצבים. כדי <laughs> של שלא להיות עצבלי <laughs> תעבוד. <laughs> כאמור, רואים את זה עכשיו, <laughs> בתקופה הזאת, <laughs> זה פלא. כן, <laughs> כן. אז זה, זה נקודה אחת, ההשתדלות. הנקודה השנייה, זה טוב eh, לעשות איזשהו סדר, לא מעמיס, בין חמש לעשר דקות. כל אחד לפי יכולתו, של איזושהי תפילה קבועה שעניינה זה הפרנסה. למשל, יש את התיקון הכללי שרבי נחמן ברסלב גילה, נשמת כל חי, פרק שירה. זה שאדם יעשה בלי קביעות כל יום, להגיד איזו תפילה, כל אחד גם יכול לבחור מה שמדבר על ליבו. אדם יכול לקחת למשל חמישה מזמורי תהילים כל יום ולהתקדם עם התהילים. זה לפי הרגשת הלב. ולעשות את זה בקביעות, ובסוף התפילה הזאת, הקצרה הזאת, להגיד, יהי רצון שיהיה סייעתא דשמיים בפרנסה. שיהיה לי ברכה והצלחה בפרנסה. אוקיי, אז השתדלו, תפילה ו... עכשיו, דבר, נקודה נוספת זה, התבוננות נכונה בכל נושא הפרנסה. מה זה אומר? אדם באמת צריך לדאוג... שיהיה לו כדי מחיית, מחייתו בצורה כפי שהוא רגילה. בינונית, לא... אנחנו לא צריכים להיות מיליונרים בעולם הזה. והרצון להרבה כסף, זה נובע או מצד דמיונות שאני אשיג אושר גנוז, את האור הגנוז אני אשיג על ידי הרבה כסף, או שיותר עמוק מחוסר ביטחון. אדם אומר, מה אני אוכל מחר? אם, אני, אם יש לי את הפרנסה להיום ולמחר, מה יהיה מחרתיים? מחרתיים כבר לא יהיה לי. זאת אומרת, באיזשהו מקום אתה אומר, זה, זה חוסר ביטחון בזה של... שזה מה, ש, מה שנותן לי את הביטחון להמשיך ולהתקיים, ולהתקיים ולדאוג ולדאוג לעתיד. Okay. זאת אומרת, אם זה לא יהיה לי עכשיו, אז אז זה לא יהיה. זה לא יהיה. זה לא, זה לא יהיה. רגע, אבל, כל אחד ישאל את עצמו מתי נולדתי. עברו כבר איזה 30, 40, 50, כל אחד יגיד 50, 60 שנה, עברו כבר בעולם הזה, נכון? אתה זוכר את היום שגבה את המרעב? אני חושב שבדור שלנו ספק אם מישהו יוכל להגיד את זה. לא, אבל יש איזשהו פחד כזה, אתה מבין, שתמיד שלא יהיה. נכון, נכון. עכשיו זה... כן, בסדר, אני מבין, אני מבין. שהוא גם יכול להיות מצד אחד, אתה יודע, מאוד הגיוני. כן. אבל לצערנו, אתה יודע, אנחנו קצת מושפעים ממנו יותר, נותנים לו יותר מדי מקום לקול הזה. אני מקבל, לכולנו יש את זה. זה, זה נכון, זה, זה נקודת אמת. גם אני מרגיש את זה, אני, אני מתמודד עם זה, אני מרגיש את זה. אתה יודע, הרבה פעמים מה אני עושה, שאני מרגיש שזה מתעורר בתוכי הפחד. כן. אני מתחיל לעשות חשבון מתי נולדתי. אני נזכר את התאריך ש... אני לא זוכר בדיוק את הלידה, אני זוכר גם ימים אחרי זה, אבל את אתה יודע, אל תוואלות, לא זוכר. אתה יודע דבר פלא? אתה את, את יודע מה שמתי לדבר פלא? מאותו רגע שבאתי לעולם, כל הזמן דאגו לי. אתה יודע, אני הייתי תינוק, לא יכולתי לדאוג לעצמי. ואימא שלי דאגה לי, ההורים שלי דאגו לי. אחר כך שגדלתי בצבא, אתה יודע, תמיד, תמיד סיפקו לנו אוכל. ואתה יודע גם אחר כך, זה משפה לי. לא היה יום שלא דאגו. אתה יודע, זה מזכיר לי תמיד שאנשים באים להתייעץ איתי לגבי לגבי, אם להתחתן, מתי להתחתן, אתה יודע, יש כל מיני יש כל מיני צדדים. עכשיו, עזוב אותך מתי להתחתן, אתה יודע, היום בדור שלנו אנשים דוחים חתונות בעוד שנה, שנתיים, כי עכשיו אני אוהבת אותו, והכל, אנחנו 20 שנה ביחד, אבל אתה יודע, אני צריכה לסיים את התואר, אני צריכה להתבסס כלכלית. כל מיני, אתה יודע, סברות כאלה שאין להם קשר למציאות. אבל אחת השאלות ש, שעולות אצלי הרבה זה אצל זוגות שכבר נישואים. ואחד הפחדים שעולים, שעולים אצלם מלהביא ילדים דווקא, דווקא באותו מועד, זה עניין של... Uh, מאיפה אני אפרנס אותו? Uh, מי ידאג לו? אני לא רוצה להביא אותו, אנחנו לא רוצים להביא אותו לתוך מציאות כזאת, וזה, ואחד הדברים שתמיד אני אומר להם, זה אני תמיד נותן להם דוגמה uh, עליי, וזה סיפור אמיתי, כי אני תמיד נותן אותו. ברוך <coughs> השם יש לי שלושה ילדים, בניין הרע הבכור בן 11, השני דניאל בן 10, ואליה נתן בן, בן 5. השנתיים הראשונים נולדו בהפרש של שנתיים. עכשיו, שנתיים זה, אתה יודע, טיטולים, זה אלפ... טיטולים ואוכל, זה 2,000 שקל. אה, גן, במיוחד גן בתל אביב, זה 3.5 אלף שקל לכל ילד, זאת אומרת 7 אלף שקל. הגעת כבר ל-10 אלף שקל. בגדים, יש לך עוד אלף שקל. אה, אה, חיתולים, אוכל, אה, עגלות. בקיצור, החזקה של ילד, לא דיברת על שכר דירה שלך, החזקה של ילד של שני ילדים, בין 12 וחצי ל-15 אלף שקל, שני ילדים בתל אביב. תוסיף לזה שכר הדירה והוצאות שלך, הגעת ל שקל. זה הוצאות קבועות במשך שנתיים, בשנתיים הראשונות, כי טיטולים זה שנתיים. תעשה חישוב פשוט, הגעת שבמשך שנתיים אתה מוציא, תמיד אני אומר להם, במשך שנתיים הוצאתי על פניו למעלה משלוש מאות אלף שקל. עכשיו אני אומר להם, תסתכלו עליי, אני בן אדם שנראה לכם שהרוויח בשנתיים שלוש מאות אלף שקל? אין לי מושג מאיפה הכסף הזה הגיע, אבל הנה זה קרה וזה התגלגל. ובסופו של דבר הכסף הזה יצא, אין לי מושג מאיפה הוא יצא, גם בדיעבד, אני לא יודע איך גידלנו אותם, ברוך השם אבל זה קרה. זאת אומרת, הנקודה הזאת של הביטחון בשם היא נקודה מאוד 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 חשובה. זאת אומרת שאני עושה את ההשתדלות שלי, אני יכול לעשות מה שאני יכול לעשות. יש לנו, יש לנו תמיד את הבחירה, אתה יודע, יש דברים שאנחנו יכולים לשנות ויש דברים שאי אפשר לשנות. זה שהשמש תזרח מחר, היא תזרח מחר בין אם אני ארצה ובין אם אני לא ארצה. על זה אין לי השפעה. על מה כן יש לי השפעה? על הנקודה הפרטית שלי, ההשפעה שלי, האם אני אלך עם שמשייה כדי שהיא לא תפריע לי או אני לא אחווה ממנה. או האם אני אלך uh, בלי משקפי שמש. מה אני רוצה להגיד בשורה התחתונה? שנקודת האמונה והביטחון זה נקודה שמאוד מאוד מאוד עובדת חזק בדור הזה. ולדעתי, ובהרגשה שלי, ככל שאנחנו נגביר את מידת האמונה והביטחון, אני חושב שכל שאר הבעיות ייפתרו מעצמם. כי ספר. בסופו של דבר זה כאילו הכל מתנקז לאותה נקודה, רק לנקודה הזאת. זה לא קשור לפרנסה, זה לא קשור לעניינים של uh, שלום בית, זה לא קשור לעניין של מלחמות עולם, זה לא קשור לעניין של קורונה, זה לא קשור לכלום. זה נקודה של אמונה וביטחון. ואם אנחנו נזכה להשיג אותה, אז נראה לי ששם יהיה המפץ האטומי, שם יהיה המפץ הגדול ו... ו... ו ובאמת, <אז> מה שדיברנו היום, את התפילה, ההתבודדות, מאירים בתוך הלב את האמונה. ומה שאמרנו קודם, זה אחד הדברים ש... האדם יכול להגיע אפילו לרמה של חיוך. כמה פעמים חשבתי בחיים שלי שאני בעצם במקום שאי אפשר להתמודד איתו. זהו, זה, פה זה התהום. עכשיו, אם, אם נתבונן, כל אחד יש לו את המקומות שהוא עבר את התהומות האלה. באותה נקודת זמן זה היה נראה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. אז אתה יודע מה שמעניין? אנחנו אפילו לא שמנו לב איך עברנו על התהום. זה, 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 זה הכי מצחיק. אדם, היה יום שאדם אמר, זהו. אין, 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 מפה אין תקומה, אני לא יודע מה יהיה, לא יודע, אני תשפה, זה יעשו אותי, לא יודע, אני אהיה הומלס, כל אחד חושב שהיה, לו איזו מחשבה פעם או פעמיים או יותר, שהוא יהיה, פשוט יגור ברחוב, לא משנה. והיה מצב כזה, ואתה יודע, בלי לשים לב, הכל נפתר, והמשכנו את הדרך, בלי, אפילו לא שמנו לב איך זה יסתדר. זה כל החיים שלנו מילים בדבר, בדברים האלה. מאוד, זה מאוד... נקודה, תמיד תתבונן כמה ניסים, תראה כמה השגחה פרטית, תראה כמה דאגו לך. אנחנו דור של כפויי טובה, יכול להיות? לא, אנחנו עוברים ניסיונות גדולים. ואנחנו קצת כפויי טובה. אנחנו כפויי טובה, אבל לא באשמתנו. דור באשמתנו. <laughs> לא באשמתנו? לא <laughs> באשמתנו. אני לא מאשים את הדור הזה. הדור לא אשם. הדור, הדור ירד למקום של התנסות מאוד מאוד חריפה וקשה. של הסתרת פנים, של עולם, כל מה שדיברנו היום, העולם הרגשי. ואתה יודע, קודם, קודם אמרתי לך איזו נקודה, והייתה סיבה. הקדוש ברוך הוא לא כועס עלינו. הוא מצטער. למה אתם לא מרימים את העיניים? אני רוצה, אני אספר את זה בהזדמנות הזאת. לפני כמה ימים התקשר אליי אה, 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 אדם, יהודי שאני בקשר איתו. אה, הם עברו, המשפחה, עברו איזושהי התנסות מאוד קשה. בין היתר, אחד הילדים אה, נפטר להם, לפני כמה שנים. האישה התמודדה עם זה בצורה מאוד מאוד לא פשוטה, כי זה לא היה רק זה, היו כמה דברים ביחד, זה בצורה מאוד קשה, אבל ברוך השם התמודדה. כמה מהמקום הזה. ממש בגבורה, אני הייתי אומר. כן. כמה המקום הזה. ומדי פעם בפעם, היא... היא... יש בחינה. Mm -hmm. אישה, ש... אני אומר, עיקר כוח התפילות זה הנשים. הן באות בתפילה... אתה יודע, אני קורא לזה, תחת הכותרת זה בא סיפר לחבר על הסבתא המרוקאית שהייתה לו. אתה יודע מה זה סבתא מרוקאית? אני לא יודע אם אתה זכית להכיר אותה מקרוב. אז הסבתא המרוקאית, יש לה, היה להם מדף מאבן במטבח, והנרות היו מוכנים. היה איזה בעיה בבית. אין צדיק שלא... רבי שימון, רבי יוסי, okay. רבי יהודה, <laughs> <laughs> את כל הצדיקים, ואחרי ואח, שהיא מדליקה את כל הצדיקים, היא מתחילה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, היא לא... איזה תמימות, איזה פשיטות, זה לא להאמין. היא לא תעזוב את הקדוש ברוך הוא עד שהוא לא ייתן לה את הזה. אמרתי, אני לא יודע מה הולך בשמיים, אבל ככה אני אומר מסברה. כן. הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, תנו לה את מה שהיא רוצה, היא לא תעזוב אותה, לא בין כה אז ישר כבר נותנים לה את כל מה שהיא צריכה. אז לאישה יש כוח להיות סבתא מרוקאית. זה ההפך הזאת. ואותה משפחה שאני מסתובב אז האישה שם בבחינה הזאת. כן. ומדי פעם בפעם, שעוברים את מה שעוברים, היא, היא, היא עושה קצת בלאגן לקדוש ברוך הוא. כן. היא לא תעזוב, ציולות. אחד הדברים, היא אומרת לבן שלה, תבוא אליי. אתה רואה, אני, אני גידלתי אותך, זה לא... אה, עולה... <laughs> יש לו טענה. <laughs> זה, גם אי אפשר להתבקר עם הטענות שלה. <laughs> זה לא... והוא בא. והוא בא. לפני שבוע הוא בא אליה. והבעל התקשר אליי יום יומיים אחר זה לספר לי. הוא בא אליה, בח... הוא בא אליה. והיא התפללה מאוד, יש לה המון תפילות על הדור, היא מאוד מרגישה את הכאב, את הצער של הדור. מאוד התפללה. וקצת אפילו ב... בדין. בדין קצת. <laughs> <laughs> לפעמים שואלים אותי, תגידי, זה בסדר? <laughs> אני, אני שותק, <laughs> אני לא אומר <משהו>, שום <laughs> דבר, <laughs> לא להתערב שם, לא מקום להתערב. ולפני שבוע, זה היה לפני שבוע. הבן בא אליה בחלום, ואמר לה, אמא בואי, אני רוצה לקחת אותך לאיזשהו מקום. והכניס אותה לאולם ענק, ענק. והיא רואה באולם הזה המון אנשים שמסתובבים בעולם, ומדי פעם גם נצרים לדבר בקבוצות. והיא לא מבינה מה זה, רק היא מרגישה שזה מקום של צדיקים. שאנשים שרואה זה אנשים של צדיקים, ואז לאט לאט מבינה שהם מחפשים איזה עצה. מחפשים איזה עצה, ו... היא, היא, היא מנסה להתבונן, להיכנס שמה, והיא אומרת, הם לא יודעים מה לעשות עם הדור. מה לעשות עם הדור. ואז, פתאום, היא שומעת קול יורד מלמעלה. ואומר, והדור, והקול הזה מתלונן על המציאות שלנו, עלינו. והיא אומרת, הקול לא כועס עלינו, הקול מצטער. והוא אומר, למה הם לא פונים אליי? והיא אומרת, שאם... האדם שומע את הקול הזה בחיים חיותו, אז הנשמה פה עוזבת את הגוף. מרוב גודל הצער, שהקול הזה ביטה. כן. Okay. ביטה צער עצום ונורא. למה הם לא פונים אליי? אז ה... והיא הדגישה, זה לא היה כעס. זה היה זה צער. צער. זה היה צער. תפנו אליי, אני רוצה לתת לכם את הקול. את הקול אני רוצה לתת לכם. אגב, דיברנו שזה צער, יש כזה גילוי של צער השכינה. כן. Okay. ואז היא אומרת שזה היה נורא, נורא מאוד אה, לשמוע את זה, כי כששומעים את זה, אז אדם מרגיש, אדם מתחיל לחוות את זה. משתתף בזה, כן. כן, מתחיל לחוות את זה. זה היה משהו, בכתה תוך כדי הדבר. ואז זה הפסיק, והבן שלה לוקח אותה למקום, לעוד אולם, בסמוך, ואז היא רואה שם את רחל אמנו. והיא רואה שהיא רחל אמנו מאוד מאוד בוכה עלינו, על, על, על הדור שלנו. ובתוך הבחייה שלה, היא, היא עושה כמו עבודה ש... זה כאילו, זה רוחני. היא מלקטת כל נקודה טובה שיש בעם ישראל. כל רצון, כל מצווה, כל דיבור עם השם, כל צדקה שאדם עושה, כל מעשה חסד שאדם עושה. היא אוספת את כל הנקודות האלה, והכל מת... מתאפ... היא מעלה את זה ב... לרחמים וחסדים גדולים מאוד על, ה... על עם ישראל. אז הבעל איתי אמרתי לו, זה... לא יודע אם זה חלוב, זה חזיון אמיתי. מאוד הדבר זה הזה. זה חיזוק גדול מאוד. כן. ובאמת, היום דיברתי איתו עוד פעם, באמת אמרנו, דיברנו על הקדושות, לקחת את זה, להבין. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תפנו אליי. אני לא מבקש מהם להיות... אה, להפוך את העולמות. אתם לא צדיקים גדולים, אני לא מבקש מכם את זה בכלל. פשוט תבקשו ממני שאני אעזור לכם. ת... תגידו לי, תגידו לי, תספרו לי שאתם מתגעגעים אליי. תגידי לו שאתם רוצים, אני מיד בא, אני רוצה להתגלות אליכם. אני לא יכול להתגלות אם אתם לא מבקשים את זה אם אתם לא מתגעגעים אליי. שנזכה בעזרת השם לאמונה וביטחון. Mm. הרב עופר ארז, תודה רבה על השיחה הזאת. Mm. נעמת לנו מאוד. Mm. בעזרת השם יהי רצון שנזכה כולנו לשמחה ואמונה ואמונה וביטחון גדולים, והשם יתברך, ושנזכה לגאולה שלמה במהרה באמנו אמן סלע. אמן. Mm. תודה mm. רב. <עתור>